לא לפה. כן, אנחנו נותנים כושרות, קמנו עמותה, אבל לא, אני אסביר 2 דקות, לא התכוונו לעשות את זה. בישיבה אצלנו לא כולם יהיה לו מורה, אבל בישיבה אצלנו זה לא מורה, הכל לא זה 25 שנה, בישיבה 11 שנה, לפני 5 שנים, אז הראשון התחתן. אז רוצים להיכנס קצת למטבח, לראות מה קורה. נכנס למטבח, כולם משמערים שם, מבשנים, מכניסים, עושים מה שהם רוצים. מה קורה פה? לא הבנו בדיוק מה קורה. ביקשנו מהבעל הקייטרינג, הוא היה שם, יהודי היחיד. יש תעודה, לא היה לו תעודה. משקיע, נכנס ויוצא. כנראה יוצא ולא נכנס. אחרי זה, כל חתונה אחרי זה, התבדקנו עוד יותר. צריכים לשלוח אנשים. כמה שעות לפני כן, לראות בסדר לא בסדר. ראינו שזה לא מספיק, אמרנו בוא נסלח מהבוקר. ראינו שזה לא מספיק, כי הם מביאים דברים מאתמול. בקיצור, הדבר הזה התפתח, ישיבות אחרות שמעו, מובות תעשו בשבילנו, והכל היה בינתיים התנדבות, התפשט, עשינו, אני עברתי קורסים למשקיחים ולאנשים שרוצים לשמוע, אולי 20 כאלה בישיבות ממצפה רמון ועד צפת, יש לנו פריסת משקיחים באמת ממצפה רמון עד צפת, אותו בחור שהוא הולך להתחתן הוא מזמין אותנו, ואנחנו דואגים שהכל יהיה, אמור להיות לפחות מהדרין, שכולם יכולים לאכול שם ספרדים ואשכנזים, תמנים בדרך כלל לא, כי זה לא חלות, אבל... והתחילו גם לבקש מכל מיני מקומות בארץ שיחות לנשים, שיחות לגברים, אז אנחנו מתפרסים על הנקודה הזאת, על העניין הזה של כשרות, בציבור הממלכתי דתי, כיפות סרוגות, שבאמת אני הסתובבתי הרבה וראיתי שיש שם רוצות מאוד מאוד גדולה. זה הנקודה שלנו. כתוב מוציא 10 בכושרות, לא 20 בכושרות. אז אנחנו עם ה10 האלה, זה הרווק והרווקה. הם גבולים ברווקות שלהם. כן, אז מה עבורים על ככה? אני הכנתי 2 שאלות. כן. הגיעו לרב, אני לא יודע. תגיד אותם. אחת הבעיות שלי באופן יותר פרטי, זה שהחברים, הרבה פעמים, יש פה אברכים ובחורים, והם בדרך כלל יוצאים להשכחה פעם בחודש. גם זה אני בקושי מצליח להוציא אותם. הם רוצים, הם מעדיפים ללמוד. ויש פה עניין מאוד חשוב, שקודם כל, אם לא יעשו את זה, אחד אחר לא יעשה את זה, ויש פה זיכוי הרבים, ואולי הרב יגיד שישבו ילמדו, אני לא יודע, אבל... אם השאלה ילכו להשגיח פעם בחודש, אז התשובה לזה, אם הם בדרך כלל לא מעבדים זמן לשמוע חדשות או לקרוא עיתון, אז אדם כזה לא הולך. אבל אם מעבדים זמן בשביל דברים בטלים אחרים, אז פעם בחודש ללכת ולזכות את הרבים, אז אומרים לאדם תעשה עבירה קלה וכדי שחברך לא יעשה עבירה חמורה, למרות שההלכה לא ככה. אבל אני מדבר בפתגם של חז"ל. יש בזה גם פרנסה, זאת אומרת, פעם בחודש טוב, זה גמור. עוד דבר אז מי שיושב ולומד כל הזמן ולא מבטל דקה, לא הולך. יש כזה... מי שמציץ בעיתון, אז מציץ ונפגע. דבר שמאוד כואב לחברים, יש פה אנשים תיאורים קדושים בישיבה כל הזמן, לא נפגשים עם מצבים כאלה של צעקות, של כללות, של שקרים, של ערבים, כל מיני גויים או משכיחים שלא עושים את מלאכתם. יש כמה חבר'ה שעזבו, אמרו אני לא יכול לעשות, אני מרגיש שמשחית את הנפש, לא יכול לעשות. צניעות ודאי. איך היה בעזר בנוסף בשמואל בר יוחאי, לאחר כמה שנים יצא תולעת, עם אשתו פחדה, אמר לה שמעתי פעם, בזיו אותי מדי חכמים ולא מחיתי. ולעזר ולא שולחה לפי הרמה שלו. אבל אם מתכוונים שם שמיים, שם מצווה, זה בסדר.
זה לא משחית את המידות. כשחוזרים לישיבה, כן. יש משהו שאפשר לעשות כדי לאפס את עצמם. להגיד להם שאותה שעות שהלכו באותם מקומות יוסיפו בלימוד תורה. טוב, לא פשוט. על חשבון השינה, על חשבון, יוסיפו בלימוד תורה. וטוב מאוד, את האלה שלומדים מהם ספרי מוסר כל יום. זה חשוב ללמוד ספרי מוסר, זה חשוב מאוד. שחברים איזה שאלות. משהו על חיזוק העניין של להבין את העניין של כשרות, של החשיבות של דבר כלל. זה אבל לי אומרים. לא קשור. משהו להבין. הוא לא קשור, אבל הוא מאוד קשור. מה? הוא קשור ולא הוא קשור. אחד האנשים שדחף אותנו בהתחלה איפה שיש קדושה וטהרה ומעורב. בוא נדחף אותך לכאן. אני מוכן להתחלף איתו בזמן. כן, פחד, אין ולא כזה, היה. אליהו. ודחף את החפונה. כן. הוא מבקש איזה דברי חיזוק על החשיבות של כל הנושא הזה של הכשרות, של העיסוק בכשרות. כתוב, מי שאוכל דבר לא כשר, כתוב ונטמאתם בם. והנטמאתם שם כתוב בלי א'. אז רואים חזר ונטמאתם. אז זאת אומרת, הלב שלו נהיה אטום. משמע מכאן, אלו גדולה, דבר שמצווה יותר בפורענות, לכן? אז אם שאוכלים דבר טרף מטמטם הלב, אז שנזהרים לא לאכול דבר טרף, לאכול רק דבר כשר, אז הלב נפתח, יכול להבין יותר בלימוד תורה, זה דבר חשוב מאוד. אבל זה ברור שלא טוב, הוא אלא פעם בחודש דיין. זה דבר טוב, פעם בחודש דיין. אבל הבעיה היא ששמיעת דברים לא טובים, ניבול פה או שטויות כאלה, אז אדם שהולך למקרה כזה, תמיד ילמד בדעתו או פרק משנה בעל פה. אם אתה קוראים מישהו מעבר בי בשעה שקוראים לחוצים וכל ברורים אותם, או לא יודע, עיקר מזמור תהילים, לא יודע, יקרא קטורת. קטורת הרי דוחה כל מיני קטורים. כן. כל הכשרות היום בעצם, שאנחנו הולכים למקום וסומכים או על אם הוא יהודי, שואל תורה מצוות על עד אחד ביומן ובספרים, או על המשגיח, שהוא גם אומר, תסמוך עליי, הכל פה בסדר. עכשיו, מהמציאות שאנחנו הכרנו, אנחנו יודעים שהמשגיח אומר הכל בסדר, בכל זאת נכנסים, מוצאים טעות פה, טעות שם, לפעמים איסורי דאורייתא, אבל באמת ברוב פעמים זה איסורי דרבנן. השאלה אם עכשיו נשאר הכלל הזה, היא הוראה חזקה או שבאמת אנחנו... באופן כללי יש משגיח במקום, לכאורה סומכים על המשגיח. יש גם עד אחד נאמן באיסורים. אבל בפועל, כשנכנסים לתוך התמונה ולתוך המטבח, הם מגלים שעם כל הכבוד הזה, אבל הם מוצאים איסורים, בדרך כלל איסורי דרבנן. השאלה אם להמשיך לסמוך על הכלל הזה, או שאנחנו אומרים כיוון שהוא כבר תפסו אותו פעם אחת, אז... טבח ואומן, כתוב, פעם אחת אם הוא טעה, מסלקים אותו, אבל לא לסמוך. לא לסמוך על הכלל הזה. ובאופן כללי, אני אומר, גם אם לא הוא ראה אותו טבח פלוני, אבל... אם לא הוא ראה אותו טבח פלוני, באופן כללי, לסמוך על... באופן כללי. למרות שהוא כאילו רוב המקומות, מלא מקומות הוא כאילו. למרות שמתוך הניסיון שלהם, רוב המקומות כן הוא הרבה יותר מרוב. כן, יותר מרוב. אבל זה לא פוגע באדם. עד שלא תפסו אותו. גם צריך שירואה... הרבנות שאנחנו יודעים רוב וקרוב. הרבנות שאנחנו יודעים שהמשגיחים ששולחת באופן פעם אחר פעם, כשנכנסים למקום אחרי מקום באותה רבנות, המשגיחים לא נראים כאלה שיודעים את מלאכתם. הרבנות החרדית שולחת משגיחים, והם מגלים פעם אחר פעם שאותם משגיחים לא מכירים, לא מבינים מה צריכים לעשות. לא עושים את מה שצריך לעשות. זה שם כמעט קבוע. אז כאלה שהוא לא חרד דבר השם.
השאלה אם לסמוך במקרה כזה? לא, ודאי לא. אז זה רק חזקה של הרבנות. לא. שם בעיות אחרות. מה אנחנו מגיעים למקום ואנחנו רואים שהמצב שם הוא לא טוב, ויום אחרי שאנחנו עוזבים אז המקום נשאר ברמתו הגרועה. איך אנחנו יכולים בתור משגיחים או בתור גוף לפעול כדי לתקן את המצב באותו אולם? אולם יעלום. באו אליו, המצב היה לא טוב, והם כמובן עשו אותו ערב היה 100%. אבל הם יודעים שלמחרת האולם הזה יחזור להיות לא טוב, כי הם כבר לא שם, הם לא קשורים לאולם. לא הזמינו אותם לאירועים הבאים. מה הם צריכים לעשות כדי לתקן את המצב? שכך יהיה כל הזמן שם. אכפת לכם אתם על העתיד, ובמה שאתם נמצאים, הערב זה השעות, יש השאלות דתיים. כן, כן. הערב. שואלים אותנו, אני כל היום מקבל טלפונים, אני הולך לחתונה שם, במקום פלוני, מה אתה אומר? למד לשנך לומר, איני יודע. אבל ככה לא יזמינו אותו. לא, אני לא מדבר עליו. מדבר על אולם שלא בהשגחתו. כן. אבל אני יודע בוודאות שיש שם בישולי ובו לא בורים את האורז ולא... מלמד את זה איני יודע, זה הכי טוב. השומע יבין שאיני יודע, הוא חושב שלא בסדר. ברור. קשה. אז אין לצלכם ככה, אתה שואל. מותר לו לרמוז לו? לא לרמז. זה לא פשוט, נגיד. לא אגיד אני לא יודע, זה לא פשוט. כדי שיזמין אותם. ככה ירוויחו את הקשור. לא, בדרך כלל זה אורח. אורח, אני הולך לחתונה במקום... לא, אורחים. אין יודע. זה ראש שלו יש בו, יבין בעצמו. עוד שאלה. כן, אולי לא העברתי את כוונתי. אחת מהמטרות שהגוף הזה הוקם פה שרות הוא להעלות את רמת הכשרות. השאלה איך אנחנו עושים את זה, איך עם המידע שאנחנו קיבלנו על מקום פלוני, מקום אחר, איך אנחנו מביאים למצב של תיקון לשטח, אנחנו רוצים לתקן. המטרה שלהם זה להעלות את רמת הכשרות בכל העולמות. עכשיו, אם הם באים לאותו ערב ולא מתייחסים למה שקורה למאחורת שם, בעצם המטרה לא הושגה. מה הם צריכים לעשות כדי להעלות את רמת המודעות לכך שכשרות צריכה להיות במקום הזה קבוע, לא... ברגע שכותבים הערב בהשגחה שלנו, אז כל מי שרואה זה יפרסם, מה זה הערב, מחר לא, מחר כן, אז כבר יבין בעצמו. זאת אומרת שהשלטים צריכים להיות בולטים מאוד. עם תאריך עברי וגם לועזי. מותר לכתוב גם תאריך לועזי בשביל אלה עמי ארצות. אני בדרך כלל, אם יש דברים קשים, אני מיידע את ראשי המחלקות ברבנות. אני מתקשר לראש מחלקת האולמות. הוא תשמע, אין פה יהודי אחת לכל נדבך, משגיח לא נמצא. אין פה השגחה, יש פה בשר שניתן למעיים, יש פה... אנחנו מעבירים את זה הלאה. שאלתי, א', כשאני המשגיח הולך למטבח ומשגיח ביום שלם או יומיים, אז האם אני יכול או ראוי, האם נכון לאכול או לא נכון לאכול מהאוכל שאני השגחתי עליו כמובן. בדרך כלל המנהלים אומרים בטח תבוא תאכל או אפילו לוחצים עליך תאכל, מה אתה השגחת. השאלה אם נכון בכלל לאכול א' במקום שהבעל המקום לא אומר כלום, וגם אם הוא אומר, כן, קצת כשרות אני השגחתי, אבל יש מקומות שהוא לא אומר לך כלום. השאלה אם הוא לא אומר לך כלום, לסמוך על זה שבדרך כלל הם רוצים שתאכל, וגם אם הוא מוכן שתאכל, השאלה אם נכון לאכול. הם עובדים בדרך כלל, זה לא בלילה, זה מהבוקר. נמצאים שם כל היום. אז יש בעלי אולמות שאומרים, בוא תשב תאכל. לא בצד של הכשרות. האם זה נכון שהם ישבו לאכול, גם אם הוא לא אומר להם לשבת ולאכול. הם נמצאים גם יומיים. תחשוב שור בנישה, לא? יכול להביא סנדוויץ'. תחשוב שור בנישה. לא, אבל מהאוכל הזה של האולם מותר לו לאכול? שאנחנו בשלב. מותר. גם אם בעל האולם לא... זה הדרך. גם אם בעל האולם... זה הדרך. כתוב אם האדם מריח אוכל
עם ריח טוב, לא נותנים לו לאכול, עוברים לסוד, לא? אין בזה חשש הרב אין בזה חשש שהבעל האולם נותן כאן משהו למשל. שוחד. יש תשובה של משה פיינשטיין שהוא כותב שוחד. שאם יש איזושהי טובת הנאה, אפילו שזה כלום. שאחר כך יהיה לך יותר קשה להגיד לו על מה. אתה לא מטעם בעל מגיע לו, האולם. מגיע לו. כן, אבל אחר כך משכורת אני... בעל האולם לא נותן לו. לא, משכורת לא, אבל אחר כך אני צריך להגיד לו, זה אני לא מקבל. הוא כבר נתן לי לאכול מנה וזה, מה אני אגיד לו, את כל זה, זה פסול. מה אומר? הוא אומר, לכאורה יש פה חשש, שמא בעל האולם, הוא יצטרך לבוא להעיר לו איזה הערה, ואז אולי יהיה קשה לו להעיר את הערה, כי הוא נתן לו לאכול. אמרתי, יודע צדיק נפשו לפתור. אם אתה חושב שזה אל תאכל. אתה חושב שזה יפגע בך. תגיד לו, אתה עושה את השליח לאכול כמוך. עכשיו, לגבי הכשרות כלים, אם מגיעים למקום לא מהדרין, או גם אם הוא נחשב מהדרין, אבל אנחנו יודעים, ואפילו המשגיח אומר, אני לא מקפיד כל כך בשביל הגויים, לפעמים אני יודע שזה מתפספס ואני הולך מוקדם והולך זה. השאלה אם שאני מגיע למקום כזה לעשות הכשרת כלים, אם כן, אז מתי כן, מתי לא. מה אומר בעל האולם? לא, אני יודע, אני מגיע לאולם, אפילו אולם מהדרין, אבל אני יודע שיש פה בעיות שלפעמים הגויים מדליק את האש ולא תמיד מקפידים על דברים. השאלה... על עתיד או על הווה? שהוא מגיע. כשאני מגיע... הוא שבוע הבא באיזשהו מקום שאנחנו יודעים, כי המשגיח אמר לנו, אני לא מצליח להשתלט על הבישולי הקומפורט. להכשיר את כל המטבח. או להשגיח רק על האירוע שלי, להכשיר את הכלים, לשים את הסירים במים ותנורים, לשרוף אותם וכל זה. אם זה אינו בן יומו, אפשר להקל. אז זה רק ביום ראשון יהיה, כי אולם עובד כל יום. אם אינו בן יומו, לא כל יום, לפעמים לא משנה, בכלל. אינו בן יומו אפשר להקל, בן יומו לא. במציאות שהמשגיח אומר, אני לא משתלט בדיוק על הבישולי הקומפורט. לא במקום שאנחנו יודעים בוודאות. אין לך רמז גדול מזה. זה לא רמז, זה קרומן, זה לא מחר. ואם רק לאשכנזים או רק לספרדים, הוא עושה בשולי עקום, אז שמקפיד לפי הרמה ולא לפי השמונים. אם הוא עושה בשולי עקום רק לפי רמה ולא לפי הספרדים. נו. צריך להכשיר. להגיד את כל הכלים. כן. להגיד את הכלים. צריך. כן. לגבי, סתם כשמתארחים אצל אנשים, מתי מותר לי לאכול, האם אני צריך כל פעם להשגיח דווקא על מהדרין, דווקא על הכשרות המיוחדת הזאת? עכשיו, זה לא קשור לבקושרות. אדם פרטי הולך ומתארח אצל משפחה. עד כמה הוא צריך להשגיח הנושא של מהדרין? היום יש הרבה צמחונים. אז אמר בלב שיגיד היום, אני צמחוני. בלב יאמר היום, אני צמחוני. הגמרא אומרת, לא יכולים לומר דבר כזה לעשות. עדיף לא לאכול את הבשר בקיצור. עדיף, צמחוני חזק לא צריך כלום, כאילו אדם גם... או צמחוני. בשר, ויש תרומות מסורת, אורלה. אנשים קונים בשוק, אומרים זה תנובה. זה לא נכון, והם לא משגיחים, לא תרומות מסורת. יש הפרשות חלב. לא יכול. לא יכול כלום. לא יכול. חלב ומעשרות יכול לעשות בשר חלב ומעשרות, אבל עורלה אין מה לעשות. אבל כשזה מבייש אנשים, מה עושים? כשזה מבייש אנשים מתביישים, אתה אומר להם זה לא טוב. מותר שתתבייש בעולם הזה ולא בעולם הבא. לגבי טבילת כלים, רובם של המקומות שאנחנו ראינו לא טובלים כלים. אז אם הדרך טובה ביותר להטביל כלים, אם לא, להגיד לבעל העולם או לבעל העולם, תקנה לי את כל הכלים האלה, יקנה לך אותם, ואתה תגיד לחברך, יש בשערי צדק ביום שבת שומר ערבי, שומר גוי, אני מקנה לו את הכלים האלה, המנה שישאיל לי אותם. לא צריך לשאול אותו את הגוי הזה? לא, אתה מקנה לו. אתה מקנה, אבל אני שואל אותם. בחזרה. על דעת לשאול. אז לא צריך, אנחנו באים שטר, מחתימים, ועושים קניינים, דבורה בעד מספיק. אז עוד פעם, מבקשים עוד פעם, מה עושים? מה עושים בדיוק? מבקשים לדעת עוד פעם, מה בדיוק עושים? מה עושים? עם הכלים. הכלים, אתה אומר, תקנו לי את הכלים. בעל האולם. לבעל העולם, מקרים לך את הכלים, אפילו בדיבור מספיק. אומר, אני מודה שהכלים שבעולם כולו שלך. אז כדי להגיד, מספיק, לא מודה.
אחרי שכנראה זה, אתה אומר, אני מתנה את זה לגוי ששומר בשער הצדק ביום שבת, על מנת שישאיר לי אותם, זה הכל. אבל יש... אז כלים שעולים מגדול, לא צריכים טיבל. עכשיו, אחר כך מישהו בא לחתונה, הוא רואה קנקן יפה, אז זה מדבקה. הוא מבין שלא טבלו את הכלים, יש פה חציצה. נכון. זה לא פשוט. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאנחנו קיבלנו את הכלים בקניין מבעל הבית, ואנחנו הבנו את זה למוחמד. זה לא יקח. קודם כל זה לא חציצה, אבל לא יקח. למה זה מיעוטו שאינו מקפיד עליו, לא חוצה דאורייתא. שאינו לא מקפיד, אבל... אז מי שיבוא יגיד, הנה יש פה מדבקה. ברגע שהוא שם את זה הלכה על השולחן, משמע שלא מקפידים. אי אפשר במקרה הזה לאכול את העוגה מכל הכלים. זה הבעיה, אבל כשבאים עליכם, הנה יש מדבקה לכלי. בקשר לדבר כלים, יש משנה ברורה בהלכות שבת שאומר שכדי להקנות לגוי אתה חייב להגיד לו את זה בפירוש, אתה לא יכול להקנות. יש בהלכות שבת משנה ברורה שאומר שכדי להקנות לגוי צריך להגיד לו את זה בפירוש, לא שאני לא רואה אותו ולא... לא, אין צורך, אם אתה מקריא לו דרך אדם שלישי מספיק. שם להקנות דרך אדם שלישי מספיק. שאלה, אפשר לחזור לנושא של הכשרות הפרטית. כשאני מתארח וכדומה, אפשר לסמוך להקל על, אם אני רואה כשרות של הרבנות נגיד, ואני בדרך כלל משתדל לאכול או מהדרין או לא לאכול, משתדל להיעדר יותר מכשרות רגילה, ואני מתארח אצל אחותי, מתארח בשבת או מתארח ביום חול, אפשר להקל בכזה דבר? לא בשר. לא בשר. שואל אם הוא מתארח אצל משפחה, ושם הוא רואה מדבקות על הדברים שהם נגישים לו כשרות רבנות, לא מהדרין, והוא עצמו מקפיד על מהדרין. האם אפשר להקל בזה? הכלי לא נאסר, לא אוסר. לא, אבל האוכל עצמו. לא טבול, לא נאסר. אני מדבר על האוכל, האוכל עצמו. קופסת גבינה שיש שם... למשל גבינה שכתוב עליה כשרות של רבנות, והוא גבינה כזו אוכל רק מהדרין. אל תאכל. הוא צריך להחמיר או ש... לא, ודאי, צריך להחמיר. גם אצל המשפחה. בפרט פעם אחת אמרת אני לא אוכל מזה, גם הרנון. עוד 5 דקות. הייתי פעם בשוק הכרמל. אז אני עובר, רואה שם חנות שחצי בהמת אחת גלויה, חוצקים ומוכרים. אז אני מתקרב בשם, ואני שואל אותו, זה כשר? אומר, עבר פה הרב קיבל כסף, מה אתה רוצה ממני? עכשיו שאני מגיע כשרות, לא, אני שואל, זה כשר, אתה אוכל מזה? אני שואל אותו, בלי כובע, אומר לי בערבית, אנא אקדיג'ס, אני אוכל טרף? עם קור מותר, אין, לפי עברת המחשול אין, אבל אני אוכל טרף. אותו אחד שיסר למס הכנסה. הלכתי פעם בבוקר לקנות מחנה יהודה, ירקות. אז אני שואל אותה, יש שם איזה תימני אחד, מביא ירקות. אז אני שואל אותו, זה מעשר? אמר לי, כן. אני אמרתי לו, מעשר שני, מעשר ראשון. אני רוצה מס הכנסה, זה לא מעשר. אמרתי לו, רגע, אני עכשיו קונה ממך ואני מעשר. אבל מחר תדע לך, אתה לא יכול למכור. עכשיו היום אני יצאתי על חשבוני. הרב שואל, למרות שיש תעודה, למרות שזה, הרב שואל את הדוכן אם מאוסר או לא מאוסר? אם יש על הדוכן של המוכר הירקות, יש שלט שכתוב שהיום יסרו, האם גם אז צריך לשאול? הרב שואל גם אז או... היום פעם היה עם הארץ, רוב עם הארץ מעשירים הם. היום אין עם הארץ שמעשירים. אבל בלי ברכה. כן. שאלה כדאית חוזרת לאולמות, עד כמה צריך לחנך את האולם? למשל, הרבה פעמים אני הולך לפי הכללים ההלכתיים הפשוטים, יש הרבה דברים שהם מותרים. וניתן כדוגמה הכי פשוטה, אולי כלי בשרי שבשלו בו תבשיל, כלי בשרי אינו בן יומו שבשלו בו תבשיל חלבי. מותר לאכול, אין שום בעיה. אין מחלוקת, אפילו אין כלום. שאלה זה עד כמה אני צריך להגיד להם עכשיו לזרוק את התבשיל הזה או לא? עד כמה מחנכים את האולם? דוגמה, זה היה עכשיו סוגניות. גוי הדליק את האש, ויהודי הכניס, באנג'ל היינו עכשיו בסיור, גוי הדליק את האש, ויהודי הכניס את הסוגניות בפנים, והם זרקו את הכל לפח. זרקו את הכל. אז זה מה שהוא שואל בעצם. נכון, אז זה בסדר.
כן? אז הוא עד כמה צריך לחנך את המקום שלא הגיעו אפילו קרוב לאיסור. אף על פי שאין בעיה עם זה, הוא שואל האם אני צריך להחמיא כדי לחנך את בעל האולם שלא יגיע לאיסור. ברוב המקרים אפשר להתיר הרבה דברים באולמות. אתה לא, אבל הרב כן. קנס הרב עושה, לא אתה. אז להעביר את זה לרב המקומי. כן. כך וכך היה? כן. אני טיפה באיזה בחנוכה, היו שם איזה בערך 300 סופגניות. זה יש לך, הרבה אנשים היו שם. שאלתי אותם מי זה, אז בואי, למה שיהודי לא יכול לבוא ריח של שמן? אמרתי, אסור, אל תביאו פה, תוציאו את זה בחזרה. אמרו לי, זה בהקשר של העדה חרדית. אז צילו אליהם העדה חרדית, אמרו לי, דע לך, אתה מבזה אותנו, אנחנו נוציא מודעות מידיך, וידוע המודעות של העדה חרדית כמו גודל הדלת. מה זה, גם אני יוצא מודעות. אמרו לי, איזה גודל? אמרתי, גודל סנטימטר, אני עתיק לכם לשון שולחן ערוך. הדביק על המודעות שלכם. מרבי. אז הלכו שאלה, דיברו מרבי. אמרו, תראה, זה צוחק עלינו הרפריהו. אבל מה אומר לכם? איזה שורה? אז אמרו לו שורה. אמר, הם שרדים של מחמיר. ואז למדו לכתוב הסורגנות האלה גם לפי דעת בית יוסף. מוכרים יין, 20% יין ו80% מים. אז אני חושב, איזה מין יין זה? לפי רמה זה מועיל, אבל לפי דעתנו זה לא מועיל. הם כותבים, אתה כותב. אז אני אומר, תקחו יין של קרמל או יין של הגולן, אלה אפשר לסמוך עליהם. שאר ינות, שאלו רב. לא פגע בית, שאלו רב, זה הכל. רב, גם אם כתוב לפי דעת מרן בית יוסף? האם גם אם כתוב לפי דעת מרן בית יוסף? מי כותב? יש יקבי אפרת למשל. מי הכותב? ודאי את העדה החרדית. מי הכותב? בעניין של היין, יש בעיה קשה של גויים סוכר. ומחללי, לא, אני אומר ליין נסף. ליין נסף, ומחללי שבת. היום ברוך השם יש 2 כיסויים בבקבוקים. לא מצד הזה, מצד הניסוך. הם פותחים, הם שמים על השולחן. וזה, המלצרים. יש שם, כתוב שם, אנחנו הקפדנו שכתבו יין מבושל. באמת זה מפוסטר, זה לא מבושל. לא, רגע, דקה אחת. ואנחנו כשהסברנו להם, ובשביל פשוט הדבר שהתמעט מהבישול שלו. זו הגדרה של מבושל. אז נכתוב על היין דינו כמבושל, זה הכל. מה שאנחנו נכתבים בשטח, זה לא... אם לא כתוב כמבושל, אז הגויים, המלצרים פותחים, אז הרפי שלא נסחו, אנחנו עוצרים. גם מה במחלל שבת? חילוני. מחלל שבת גם כן. כמו גוי. רק לאוכל מותר. אז אנחנו צריכים לקחת את הבקבוק, לפתוח אותו, לשים אותו על השולחן, כדי לפתור את הבעיה. אנחנו פותחים את הבקבוק, אנחנו שמים על השולחן, ואחרי זה, מה שיהיה... ואומרים להם תזהרו שאנשים זרים לאכול. אבל הם בעצמם חלק חילונים. מה אכפת לנו? זהו, אין מה לעשות. ברגע שעל השולחן זהו. אבל הכי טוב יין מבושל. הרב סובר שמפוסטר זה כמו מבושל, נכון? מפוסטר זה כמו מבושל. בדעת הרב. כן. היום כן. היום כן. מפוסטר? אבל זה לא... לא, פה כרב ישיב. אבל זה לא מתמעט. איפה זה מתמעט? מוכרח להתמעט. בתוך זה מתמעט. מוכרח להתמעט. אבל הכל נשאר בתוך הצינור. לא, הצינור יורד. בגלל שמתנדף. יש יקדים שעשו פטנט, עשו איזה צינורית כן, שלהם עשו את הפטנט. בכל יין יש טיפה אלכוהול. ברגע שמגיע לחום זה מתנדף מהר. הרב יברך אותם? שלא תצא תקלה מתחת ידכם. זה נברך אתכם. אבל אתם צריכים כל יום, כשאתם הולכים לעבוד, להתפלל תפילה של רבי יוחנן בן הקנה. כל יום, לא תשכחו. לא שתצא תקלה מתחת ידי ולא זה. ותפילה הרבה עוזרת, הרבה חשוב מאוד. לסמוך על בינתך לא. בינתך אל תשען. אבל אתה חייב ללמוד, לא לסמוך על התפילה. ביקשנו מהרב שמואל מצפת. כן, שכתב לנו יהי רצון. יהי רצון למשגיחים.
תגיד על השעה הזה. טוב מאוד. שיהיה לכם ברכה והצלחה, יהיה לצורך.